ערב שירה אשדודי במרחב של סמי שלום שטרית. אי אפשר ללמוד לקרוא שירה, אבל שירה יכולה ללמד אותך להקשיב. בשכונת הימנית בין בתי הבאהאוס השירים התחדשו אל מעמדם. בחנות ספרים קפואה שסללה כביש ערבי יהודי התחברתי בחשמל הערק. את שירה מזרחית דיברה על זהות. את זהות מזרחית כתבה שירה. ומחשבותיי ברחו אל תמיר, שתמיד היה מאובק בהשכלה, והתמכר בנווה ללא צדק להרואין. ובעזרת אוזלת היד של הממשלה, הוא אסף מבטי פחיות לעגלת סופרמקט של חרטות. וידעתי שלא אוכל יותר לשבת איתו, כמו דרוויש ירוק חסר מעמד, ולהיות עבד לחרושת ההשתקה. זרעיי לא היו מוכנים לגדול יותר באדמת ההשפלה.